שלך פה? אתה נלחם על הרעים שלך ואת קוראת, אתה בסוף הם בורחים. יאללה, עוד אחד. יאללה. אוי. יאללה. אוקיי, יש? שקט? אולי נשתה קפה? ברצון. תודה רבה, גברת רובינסון, אבל אנחנו כרגע שתינו. גרדה, אני צמא. שלזוויג, תפסיק, היא באבל. כבר עברו 5 שנים. תהיה בשקט, אתה לא מבין מה זה שום דבר. כן, ככה זה. אווירון. כן, אבירן. שלזוויג, איך אתה מעז? אתה יודע שזה מזכיר לה. הוא היה טייס? אמרתי לך. אמרתי לך להפסיק להתחכם. כן, ככה זה. אולי בכל זאת תשתה משהו? לא, תודה. איי! לא, תודה. בעצם אולי... בוא, זה מצוין. כשהיא אומרת אולי בכל זאת תשתו משהו, תגיד כאילו אתה רוצה להגיד כן. אתה צמא, תגידי, אולי בכל זאת תשתו משהו? תגידי. אולי בכל זאת תשתו משהו? אתה מתלהב מהשאלה. לא, תגיד לו שאלה. כן, כן, אז תעשי את זה עוד פעם. אולי בכל זאת תשתו משהו? לא, תודה. איי! לא, תודה. בעצם אולי... שאני מתח. נו, עוד שבוע פסח. זה כן, פסח. עכשיו את משתגעת. שלזוויג, איך אתה מעז? אתה יודע שזה מזכיר לה. גם פסח. שמו היה פסח. סליחה, גברת רובינסון. על מה? על... סתם. סליחה, סתם. שלזוויג הוא איש עדין, הוא אוהב לבקש סליחה מאנשים. יופי. עכשיו מצאתם איזו שתיקה נורא יפה. כן. סיפרתי לך שאני מחדרת. לא, לא, ביי! תהי שם עם זה. תגידי, הוא איש עדין שאוהב להראות סליחה מאנשים. תגידי, שלזוויג הוא איש עדין. שלזוויג הוא איש עדין, הוא אוהב לבקש סליחה מאנשים. מה? לא הבנתי, מה? זה יהיה גדול! מה? חבר'ה, זה יהיה גדול! שמה? מה? היא מרימה את הסיבה. אני רואה מרימה את הסיפור. זה אמר, זה יהיה גדול, לא? יהודה, זה לא גדול? נכון? זה קשור, אבל זה לא קשור. כן, חייבת! אלה! זה מוציא אותך החוצה! כן, קיצה! רציתי בכלל צעות, שיראו! אל תסתכל, בסדר? זה בדיוק. תגידי, שלזוויג הוא איש עדין. שלזוויג הוא איש עדין, הוא אוהב לבקש סליחה מאנשים. תהיי בתמונה, תסדרי את התמונה. אתה בהלם! אתה בהלם! לא, אני רוצה שלא צחקי, תרימי ותשאירי זה בכוח. שלזוויג הוא איש עדין. תגידי, שלזוויג הוא איש עדין. שלזוויג הוא איש עדין, הוא אוהב לבקש סליחה מאנשים. זה טוב, לא ראיתי. זה טוב? זה גדול. לדעתי, היא פשוט יושבת פתאום בפיסוק נכון. הזה. כן, כן, בקטנה, כן, כן, וכן. כן, היא לא מרימה קצת? לא צריך. כן. כן, מרימה טיפה, כן. פיצ'ה כמו טיבי! תחי, מה זה גדול? זה גדול! חבר'ה, זה יהיה גדול! מה? שלזוויג הוא איש עדין, הוא... אז אולי נבנה את זה לפני זה? תבני את זה, שאת בעצם מזמנת אותו קצת, כן. שהוא אומר סליחה, זה כבר עושה לך את זה. תבקש ממנו סליחה. סליחה, כן. מה, להגיד? תגידי לו, תתנצל. כן. סליחה, גברת רובינסון. מתאהבת בו. על מה? על מה? על... סתם. כן, על מה מתאהבת בו? סליחה, סתם. שלזוויג הוא איש עדין, הוא אוהב לבקש סליחה מאנשים. תעשי לו.